ישראל מאבדת את אחרוני הידידים שלה. תכלס. בתוך שנה לכל היותר היא תישאר מבודדת ומוחרמת, ומדינות העולם יכפו עליה נסיגה בכוח. זה בדיוק מה שאני אומרת. והאינפלציה תגיע ל1,000% בשנה. טוב, זה קצת מוגזם, אה? לא, פשוט אני קורא פה איזה מאמר משנת 1983. בתוך 10 שנים יהיה רוב ערבי בתחומי הקו הירוק. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שתמיד הולכת לקראתכם, בעיקר עם מצלמה נסתרת ובלי שתרגישו. ונפתח בכמה ידיעות. ארגונים פלסטיניים לוחצים על האום להרחיק את ישראל מהארגון. מזכ"ל האום באן קי-מון שלל את האפשרות והסביר, אם נעשה כך האום יאבד את ערכו, כי נגד מי עוד נקבל כל כך הרבה החלטות. רשויות מחוז תל אביב אישרו הקמת פארק על שם אריאל שרון במקום מזבלת חירייה. מתנגדי ההחלטה אומרים, אנו נאלצים לקבל את הדין, כי כמו בשלטון שרון, התקבלה החלטת פינוי חוקית, אבל מסריחה. הנשיא אובמה הורה להשתמש מעתה בביטוי אסון מעשה ידי אדם במקום המילה טרור. צוותי הביטחון תודרכו להגביר ערנות, מחשש שאם יתרחש פיגוע בבית הנשיא, יאלצו להודות שבבית הלבן יש אסון מעשה ידי אדם. הסכם להעברת חלק מהאורניום המואשר של איראן נחתם במפתיע בינה לבין טורקיה וברזיל. זאת בניגוד למהלך שיזמה ארצות הברית להטלת סנקציות על איראן. בכיר בממשל הברזילאי אף אמר שישראל תגיד מה שהיא רוצה. נמצא איתנו נשיא ברזיל לואיס דה סילבה, הקרוי בפי העם לולה. ערב טוב, מר לולה. למה את אומרת לי ככה, ערב טוב, כאילו שאנחנו לא מדינה רצינית? לא, אני לא התכוונתי. אנחנו מעצמה, שתדעו את זה, נכון בנות? קלארו, קלארו. אבל אתם לא מבינים במזרח התיכון. למה אתם מתעסקים בזה? אתם לא מבינים בכדורגל. למה אתם מתעסקים בזה? טוב, אבל לכם אין ניסיון בתיווך בינלאומי. אתם לא מכירים את הרקע של כל העימות פה. מכירים, למה לא? אנחנו יודעים הרבה על אירופה. אנחנו באסיה. באמת? חשבתי שאני ליד איראן. גם איראן זה לא חשוב. תגיד לי, מר... אפשר לקרוא לך לולה? מר לולה בשבילך, נכון בנות? Claro, sì. Il nome è signor Lula. Molto importante. מר דה סילבה, בישראל אנחנו מאוד אוהבים את ברזיל. אנחנו תמיד בעדכם בכדורגל, אוהבים את המוזיקה שלכם, את הברזילאים. למה אתם חוברים לאויבים שלנו? כי אנחנו כוח עולה. מה אתה חושב? אני לא יכול לעשות סדר בעולם רק בגלל שיש לי שם של רקדנית בטן? חלילה, זה לא העניין. השאלה היא רק הם... אלחנן, תרשה לי, נראה לי שהוא קצת לא מבין את השאלה. תגיד, מה אתם דוחפים את האף שלכם קיבינימט, אה? אני אסביר לך בדיוק ובצורה מכובדת. בנות? אצלי בבית יש את הסטורניום, כולם עכשיו ידעו שאני לא קטניום. בבית יש את הסטורניום, כולם עכשיו ידעו שהוא כבר לא קטניום. אצלי בבית כל אורח משמח, גם לאחמדינג'אד אני לא בודק את הריח. בבית כל אורח משמח, גם לאחמדינג'אד אני לא בודק את הריח. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. לא סובל את האמריקאים ולנקנק אותם זה בשבילי יום חג. לא סובל את האמריקאים ולנקנק אותם זה בשבילי יום חג. רק הוא צ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אני קצת אתפתח. רק הוא צ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אנחנו נתפתח. הבעיה מאוד מורכבת ידידיי, כי בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. הבעיה מאוד מורכבת ידידיי, כי בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. אצלי בבית שיש קצת לטינה, אולי זו הזדמנות להוריד את ארגנטינה. אצלי בבית יש קצת לטינה, אולי זו הזדמנות להוריד את ארגנטינה. אני גדול, אני שרדוף, אני מדהים, רק אותו יודע איך לזכור לי חברים. אם הוא גדול והוא שרדוף והוא מדהים, רק אותו יודע איך לזכור לו חברים.
עוד כמה ידיעות. בישראל נערך השבוע תרגיל העורף הגדול המדמה התקפת טילים על אוכלוסייה אזרחית. מפקד פיקוד העורף אמר, אני מרוצה, השגנו את המטרות, איש לא נפגע. בחודש הבא ייפתחו משחקי המונדיאל בדרום אפריקה בצל איום ארגוני טרור מוסלמיים לפגוע בטורניר. ארגון פיפה שוקל בעקבות זאת להרחיק מהמונדיאל נבחרות המזוהות עם האסלאם הקיצוני. בחינת הבגרות במתמטיקה הודלפה, כך מתברר, על ידי סטודנטית מבית הספר הירושלמי לידע. הסטודנטית הסבירה כי ההדלפה נעשתה ממניעים אידיאולוגיים, כי הבחינה עוררה אצלה שאלות קשות. תרגיל העורף שנערך השבוע עורר חששות במדינות השכנות. לאור המצב ובמלאת 10 שנים לנסיגה מלבנון, הזמנו לאולפן את שר הביטחון מר אהוד ברק. ערב טוב לך. ערב מצוין. מר ברק, לפני 10 שנים יצאנו מלבנון, ומאז מה שהיה לנו זה קטיושות, מלחמות, חטיפות, ולבנון הפכה להיות בסיס קדמי של איראן. בסדר, אז היו כמה תופעות שוליות מסוג זה. אבל בואו נזכור את ההישגים. נכון מאוד. איזה הישגים? הישגים רבים. למשל, השגתי דירה במגדלי אקירוב. יש לכם מושג כמה כסף זה? כן, אבל מה עם יחסי החוץ? גם ביחסי החוץ יש הצלחות מרשימות. הרצאות $60,000 בארצות הברית. זה כלום. וההישגים בתחום החקיקה והמשפט. תזכיר לי? שסגרו את החקירה נגד העמותות. וזה עוד בלי שסקרנו את ההישגים בתחום הדתי והאזרחי. שהם? התגרשתי מנאווה. מר ברק, איזה הצלחות היו לישראל מאז? סליחה, למי? ישראל, המדינה שאתה שר הביטחון שלה. כן, שמעתי עליכם. תמיד ראיתי אתכם מהמרפסת. מדינה יפה. בוא נתחיל מזה שהשגתי חיסכון כלכלי עצום לצה"ל. איך בדיוק? כבר לא צריך לנסוע 2 שעות לגבול ועוד שעה לתוך לבנון בשביל לחטוף טילים. אפשר לשבת בחיפה ולקבל את זה ישר הביתה. כן, מרשים. ובזכותי הייתה גם התייעלות עצומה במנגנון הציבורי. למה אתה מתכוון? תסתכלו על מפלגת העבודה. מי צריך מפלגה מסורבלת עם 23 חברי כנסת? מאז שאני הגעתי, הצטמצמנו ל13 חברים בלבד. מר ברק, מה ההישגים המדיניים מאז הנסיגה? יהודה ושומרון. יהודה ושומרון? בוודאי, כולם לוחצים עלינו לסגת גם משם, ואז נריב עם המתנחלים, ונעשה פינוי בכוח, והם יתנגדו, ויהיה בלגן, אולי אפילו עוד אינתיפאדה. אז למה זה טוב? אתה צוחק? אתה יודע כמה הרצאות זה? נסיים בידיעה משמחת. אהוד אולמרט שב לישראל אחרי שנסע לספרד לצפות בגמר ליגת האלופות בין אינטר מילאנו לביירן מינכן. ראש הממשלה לשעבר התנצל על כך שכל הזמן שרק בוז להחלטות השופט. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. זו צללית חדשה שאני רכשתי. תורס התגבור.